פרשת השבוע, פרשת ויקרא, שנת תשפ"ב. ובכן, מוריי ורבותיי, היום רציתי להתחיל בסיפור שכשאני ראיתי את הסיפור הזה מאוד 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 התרגשתי. מעשה שהיה כך היה, היה באחד המקומות בית הקברות, אחד הרבנים בא שם הסתובב, הוא היה צריך להגיע לאחד הקברים, והנה באחד הקברים ככה תופס אותו את העין, כאן נקבר בן אדם פלוני בן פלוני שנפטר בחודש פלוני, ביום פלוני. ובסוף המצבה כתוב פסוק שהוא פשוט עמד בתאדמה, הפסוק הזה. כפה פרסה להני וידיה שלך לאביון. הוא קורא את זה עוד הפעם. כפה פרסה להני וידיה שלך לאביון. סליחה, זה קבר של גבר, זה לא קבר של אישה. זה אשת חיל, אתה יכול לכתוב על אישה מפה עד את כל האשת חיל. אבל זה קבר של בן אדם, של גבר. ואז ככה מאוד ככה הדליק אותו. אמר, בוא נבדוק של מי הקבר. הלך לחברה קדישה, עשה שאילתות. ולא יאומן, מה מסתתר מאחורי הפסוק הזה שחרוט על המצבה? בן אדם הזה שנפטר, הוא היה עשיר גדול. כל ימיו נתן ונתן צדקה ללא הפסקה. באחד מן הימים, אתם יודעים, גלגל חוזר אל העולם, עכשיו הוא עשיר, לך תדע מה יהיה אחר כך, וככה היה. ירד מנכסה, ולאט לאט נהיה אני, ואני, ואני, יותר ויותר ויותר, עד שפשוט הגיע ממש למצב של פת לחם. אבל, שימו לב, דבר אחד, הוא לא הפסיק. לתת. כן, אבל מה לתת? אין לו מה לתת. אז הוא נתן מה שאין לו. מה זה מה שאין לו? היו באים אליו הביתה, עניים, כן, הם לא יודעים שהוא נפל מנכסיו. הוא אמר להם, חבר'ה, יש פה ספות, קחו את הספות. אחרי חצי שעה, עוד פעם עניים, מרודים, אנחנו צריכים כסף, אין לנו כסף, אין מה לאכול. קחו את השולחן, קחו את הכיסא. בית הדין של האזור ראה, תשמע, אי אפשר להמשיך בצורה כזאת. גזרו עליו שאסור לו לצאת מהבית. זה סכנה בשבילו, הוא לא יוכל לחיות כך. אי אפשר. נותן ונותן ונותן. כוח הנתינה שלו ברמה מקסימלית, אי אפשר. אין משהו יותר מזה. אסור לו לצאת מהבית, כמובן שהוא שומע על הגזירת בית דין. אבל מה אתם חושבים שהעניים ויתרו לו? היו באים אליו בשעות הקטנות של הלילה. לכו לחלון, מגיע לחלון, מה אתם צריכים? אין לנו כסף, אין לנו אוכל, בבקשה. טוב, אני אחפש משהו. הלך, הוציא להם כלי כסף. שתי פמותים, כוס קידוש, יאללה, קחו, בהצלחה. למחרת גם, שתיים בלילה, העניים קלטו שלבוא אליו באמצע הלילה. מגיע לחלון, לא יוצא מהבית. רבותיי היקרים, הגיע מצב שפשוט לא נשאר לו שום דבר בבית. מסתום שאוכל הביאו לו, כן, בית הדין שגזרו עליו שאסור לו לצאת, אוכל כן הביאו לו. ולילה אחד, דופקים בדלת בשתיים בלילה, לכו לחלון, מגיעים לחלון, והוא אומר להם, עניים יקרים, אני מצטער מאוד, לא נשאר לי כלום, הבית ריק. מה, אין לנו מה לאכול, מה נעשה? אני משתתף בצערכם, גם לי אין מה לעזור לכם. אבל אתם יודעים מה? בואו נעשה עוד סיבוב. יוצא לבית שלו, הכל ריק, כל הבית שלו ריק. פתאום למעלה שם בבוידם, בבוידם שם למעלה הוא מסתכל. והוא רואה, יש שם ככה בסוף הבוידם ככה שהוא עולה למעלה, רואה איזשהו כפית. כפית קטנה, מזהב. אבל, הייתה בעיה. מה הבעיה שהייתה? יש פה שתי עניים שמחכים בחוץ. ויש כפית אחת מזהב. הוא לא ידע מה לעשות. כל אחד עם המשפחה שלו. ואז ככה הם עומדים בחלון בצד הזה, והוא ככה בתוך הבית בצד השני, ויש לו כפית אחת מזהב, אחרונה. זהו, אין יותר כלום. ואז הוא מחליט לעשות דבר, שפשוט מגלה על הדמות היקרה שיש שם בפנים, בתוך תוכו. פשוט לוקח את הכפית, וחותך אותה לשתי חצאים. חצי אחד לעני הראשון, חצי אחד לעני השני, והוא אומר להם, תקחו את זה, תמכרו את זה, זה שווה הרבה כסף. שיהיה לכם בהצלחה, זהו, יותר מזה אין לי כלום. הם לקחו את זה, ובאותו לילה, הבן אדם הזה החזיר את נשמתו לבוראה. אבל דבר אחד,
ורבותיי, זה לא סתם סיפור, זה סיפור שבן אדם שראה את הסיפור הזה כתוב בספרים של החברה קדישה של אותו בית קברות. סיפור שהיה. רבותיי, אותו בן אדם עשה את המקסימום שהוא יכול לעשות, של כוח הנתינה שלו. וגם את הכפית האחרונה הוא חצה לשתיים ונתן לשתי עניים. ולכן במצבה שלו רשמו, כפה פרסה לעני וידיה שלחה לאביון. את החצי הראשון של הכף הוא נתן לעני, ואת החצי השני של הידית הוא נתן לאביון. אבל הוא עשה את המקסימום, מה שהוא יכול לעזור לשני, בכל רכושו, בכל עונו, הוא עשה את הכל. רבותיי, את המסר הזה רואים מפרשת השבוע. בפרשה כתוב על הבאת הקורבנות. טוב, בן אדם שהוא עשיר, אין לו בעיה. כבשים, עיזים, אין שום בעיה. מה יעשה בן אדם עני? מביא מנחה, מה זה מנחה? מביא לחם כזה, אופים את זה, ועם שמן, בלי שמן, יש כל מיני סוגים של מנחות. אבל שימו לב, פרק ב' פסוק א', אומרת לנו התורה, ונפש כי תקריב קורבן מנחה לאדוני. אומר הרש"י, לא נאמר נפש בכל קורבנות נדבה, אלא במנחה. מי מביא מנחה, אומר הרש"י? אני. אומר הרש"י, אמר הקדוש ברוך הוא, מעלה אני עליו כאילו הקריב נפשו. אם זה המקסימום שהוא יכול, כאילו הקריב נפשו, הוא והעשיר שמביא כזה פר שמן, זה אותו דבר. למה? כי זה המקסימום שלו. רבותיי, רואים פה יסוד גדול לכל החיים. לפעמים בן אדם מצפה מעצמו לרמות שהוא לא יכול להגיע. לפעמים בן אדם עצוב, מה קרה? לא הספקתי את זה, לא הספקתי את זה. סליחה, מי ביקש ממך להספיק? תעשה את המקסימום שלך. לא את המקסימום שאתה רואה אצל אחרים. תעשה את המקסימום מה שאתה יכול, אבל במקסימום. מעשה ביהודי אחד, הוא היה נהג מונית, פעם אחת הוא לוקח איזשהו רב איתו ביחד, אז הוא אמר לו, יש לי איזה סיפור בשבילך מהסטייפלר, פעם לקחתי את הסטייפלר ככה במונית, והסטייפלר שאל אותי מה אני עושה, ואמרתי לו שאני מאוד מאוד עצוב, ככה מספר הנהג מונית על עצמו, שהוא סיפר לסטייפלר שהוא מאוד עצוב. למה אתה עצוב? שאל הסטייפלר את הנהג מונית. אמרו, תראה, אני כל היום במונית, ויש לי שעה אחת בלילה שהדף היומי, גם בזה אני נרדם. נו, אז מה יישאר לי בסוף? אמר לו הסטייפלר, תקשיב טוב, אתה 100%. אם זה המקסימום שלך, אתה 100%. רבותיי, זה היסוד של הפרשה. תעשה את המקסימום שלך בשמחה, באושר, ברצון, ותדע לך שהקדוש ברוך הוא רואה את הכל, והוא יודע שזה מה שאתה יכול לעשות. יהי רצון שנזכה ליישם את הדברים, ונשמח במעשינו במקסימום שאנחנו יכולים לעשות. שבת שלום ומבורך.